אורות הקודש, אנחנו בכרך א', שער ראשון חוכמת הקודש, סדר ה', אור הרזים, אנחנו בתורה סמך ה', דעת קדושים. דעת קדושים הוא היסוד להארה רוחנית המופיע בעולם בכל הלבבות. מה זה דעת קדושים? דעת, למדנו שזה חיבור. קדושים זה מדרגה פה בו הזכר והנקבה מתחברים על פי דרך אמת, דהיינו על פי הכוח המשותף הקיים ביניהם. זה נקרא קדושה. כמובן, כדי שיתחברו חייבת להיות טהרה מוקדמת לקדושה. אחרת החיבור הוא חיבור שיוצר כאוס ולא חיבור שהוא חיבור אמיתי. דיברנו כבר בסדר הקודם, בסדר ד', על כל עניין החטיבה המשותפת שצריכה להיות, וזה נושא שיחזור עליו כמעט בכל המקומות שכותב הרי יעקוק, כי באמת זה נושא, העניין הזה של היחד, של השיתוף, הוא נושא חשוב. וזה עניין קדוש. אז הוא אומר שדעת קדושים הוא היסוד להארה רוחנית, המופיע בעולם ובכל הלבבות. הקדושים, זכי המחשבה והרעיון, מתאחדים בחושם הפנימי עם הטוב הרוחני המלא כל. זאת אומרת שזה לא רק עניין השכלתי, זה לא רק עניין טכנוקרטי, שיש להם יכולות גבוהות, ובגלל היכולות הגבוהות שלהם, הם צריכים להתקשר לעולם רוחני נשגב, שיכולים להוריד לנו סודות עליונים. לא מדובר על איזשהם סודות או טכניקות או ידיעות מעולם גבוה, שכדאי לנו שיהיה לנו גם את הסודות האלה פה, כי אם נדע את הסודות הגדולים, נדע איך להתנהל כדי להשיג עוד יתרונות בעולם הזה. לא על זה מדובר. אלא הוא אומר שהם מתאחדים בחושם הפנימי עם הטוב הרוחני. לא עם הסודות העליונים, הטכנוקרטיים, איך לדעת לקרוא כף יד, ואיך לדעת את העתיד, ואיך על ידי מבט כזה או אחר לייצר מגיה כזה או אחרת, לא על זה מדובר. אומר, וכל המתגלה להם, הרי הוא הופעת נהרה וגילוי עליון, המוסיף חיים ואומץ, חיי עד ואומץ רוחני, המבשם את העולם כולו בריח בסמיו. ממקורה של התורה, שהאירה את העולם מרום ההארה האלוקית העליונה, המקפלת את הטוב הרוחני עם הגשמי, הזמני עם הנצחי. אתם רואים? שוב מביא את שני הדברים יחד, שני הכתבים, ומחברם לאחד. המוסרי והמעשי, היחידי והציבורי, הדקדקי, כאילו שיורד עד לדק מן הדק, הפרטי והקוסמי הכללי, נובעים תמיד אורות חיים, המחיים כל נוגע בהם, ומשמרם בתארם. ומתואר פה באופן מאוד יפה, היתרונות שיש לאותם דעת קדושים, לאותם קדושים שדעתם היא דעה שנובעת מהשילוב של הדברים, אבל עם נקודה מוסרית והטוב, וחיבור פנימי לטוב העליון. הסתכלות פנימית והסכמה מוסרית. לא רק הסתכלות פנימית, לעומק, יכולת לחדור, לסודות, לא רק טכנוקרטיה. והסכמה מוסרית. מה זה מוסר? לא מדובר על מוסר חברתי, על נורמות חברתיות שהאדם הוא, הם נמסרו לאדם והוא מקבל אותם כמובן מאליו. אלא מוסר הכוונה היא, מה שנמסר באמונה, עוד מהבורא יתברך לאדם הראשון, וממנו לשת, וכן הלאה, עד לנוח ואברהם, ויצחק ויעקב וכל השבטים. וזה ניתן לנו באמונה, בלי שאנחנו מבינים. ואת האמונה הזאת צריך לקבל. זה נקרא מוסר. שמשה מסרה ליהושע, לזקנים וכן הלאה, זה מצוות האמונה שאין בשכל.
לא צריך שכל בשבילה, להפך. השכל אפילו מקלקל אותה. אם מנסים לתפוס אותה בשכל, אם מנסים להגדיל את תפיסת האמונה בשכל, זה בסדר. אבל לא את עצם קבלתה. לכן מגדיר את הקדושים האלה, שיש בהם הסתכלות פנימית והסכמה מוסרית, שהן מוכרחות להתקשר ביחד אצל הראויים לכך. והם קולטים את אור העולם השרוי בכל הנשמות. מעמידים אותו בחטיבה שלמה. דהיינו, החטיבה השלמה הזאת, זה מטעם הסתכלות השכינה הקדושה, וחוזרים ומופיעים באורם על ידי קווי החיים של מציאותם וחברתם, של שילוח רצונם וגדולת נפשם הרוחנית, על ידי נבטנותם ואהבתם לכל היצורים, את כל אוצר החיים והטוב לכל. דיינו, אחרי שהם השיגו את אותה חטיבה שלמה של הסתכלות, יש בהם את הרצון מטעם הטוב, לא מטעם גאווה, להאיר לכל היצורים. שבילים הם ישרי לב אלה, ישרי לב אלה, לשלח על ידם אור וחיים לכל נוצר. שבילים הם ישרי לב אלה, לשלח על ידם אור וחיים לכל נוצר. שבילים, הכוונה היא שהם מעין מרכבות או צינורות שפע הם שבילים לכל הנשמות. לכן אומר שבילים הם ישרי אלה ואלה לשלח על ידם אור וחיים לכל נוצר, כמו מעין צינורות שדרכם יכול לעבור האור. כלים הם להארת אור חיי עולם מצד עצמם, משרתי השם ועושה דברו, מלאכיו עושה רצונו, להחיות כל נוטה למות, לגבר, המילה גבורה, כל חלש, להקיץ כל נרדם. והנה קוראים בשם השם אל עולם האומר לכל נוצר, חיה ושמח על כל טוב, עלה והתרומם מעלה מעלה. אנחנו לומדים עם כך מתורה זו שראוי לו לאדם להתחבר לדעת קדושים, ומתאר לנו את הדעת קדושים הזאת, ובעיקר מה שתפס את נפשי בעניין זה שהיא חייבת להיות מוסרית ולא רק טכנוקרטית. היא חייבת להיות קשורה היא עצמה לטוב, ובכך מהווים הם אותם דעת קדושים, אותם קדושים, מעין צינורות השפע שצריך להתחבר אליהם כדי לנוק את ההערה הרוחנית, שתפקידה הוא בסופו של דבר חיה ושמח על כל הטוב, עלה והתרומם על המעלה, כל יהודי ויהודיה באשר הם, מתוך ההתקשרות לקדושי ישראל, לדעת קדושים.